ברוכים הבאים לעוד פרק של יאללה to the cloud, והיום אנחנו עם אייל. מה קורה אייל? אהלן. הכל טוב? הכל מצוין. אריאל קם על רגל שמאל, היום הוא עסוק עם לגו, אז הוא דילג על הפרק היום. אבל בואו נמשיך, אנחנו בסדרה שלנו כבר בפרק 12. הולכים לדבר על שירותי פייל סטורג' של שיתוף קבצים בין שרתים. נצלול ישר. אז בואו נתחיל. שיתוף קבצים בין שרתים, מה זה, למה זה, איך זה שונה מהפרק הקודם, מ-S3? אוקיי, אז שירותי שיתוף קבצים מזכירים במהותם את שירותי ה-NAS או Network Attached Storage שהכרנו מסביבות ה-On-Premise, אבל מגיעים כשירות מנוהל. זאת אומרת שאנחנו בתור לקוחות מתחברים למחיצה ברשת, ממפים אותה, מתחברים, טוענים קבצים, שומרים קבצים, אבל אנחנו לא צריכים להתעסק בתחזוקה של השרת או השירותים מאחורי הקלעים. זה מזכיר באיזשהו אופן את העובדה שגם שירותי Object Storage מאפשר לנו לשתף קבצים, אבל בשירותי Object Storage החיבור הוא למי שרגיל להגיע מעולמות On-Premise, פחות סטנדרטי, זאת אומרת דרך פקודות API או פרוטוקול HTTP, טיפה שונה. עכשיו, איזה שירותים יש לנו? איזה שירותים מנהלים יש אצל העננים היום? אז לכל אחד משירותי, מספקי הענן יש את השירותים המנהלים שלו לנושא של שיתוף קבצים. לרוב השירותים מתחלקים לשני סוגים או לשני פרוטוקולים. לרוב שרתי לינוקס מתחברים לשרתי קבצים בפרוטוקול NFS, ושרתי ווינדוס מתחברים בפרוטוקול SIFS או SMB. ב-AWS שירות ה-NFS המנוהל נקרא Amazon EFS, ושירות ה-SMB או ה-SIFS נקרא Amazon FSX for Windows File Server. באזור יש שירות אחד מאוחד, נכון לפני כשנה, שמאפשר, הוא נקרא Azure Files, הוא מאפשר לנו חיבור גם באמצעות NFS וגם באמצעות SMB. ב-GCP יש שירות אך ורק לנושא ה-NFS, והוא נקרא Google File Store, ובענן של אורקל יש להם גם כן שירות אחד רק לעולם של NFS, והוא נקרא OCI File Storage. כשניסיתי לחשוב על הפרק הזה מראש, אז פתאום ראיתי שלכל העננים או לרובם יש גם שיתוף פעולה עם נטאפ, אז למעשה את אותם שירותי נטאפ שהכרנו מסביבות ה-On-Prem, ה-On-Tap, יש שם, אפשר לקבל אותם כשירות מנוהל, זה יאפשר לנו מצד אחד פחות ללמוד את הנושא של איך אני עובד עם נטאפ, כי זה פחות או יותר אותו דבר גם בענן, ומצד שני מאפשר לנו בצורה די שקופה להתחבר גם ל-NFS וגם ל-SMB דרך אותו שירות. אוקיי, עכשיו בוא נדבר על הרשאות, איך אנחנו מגדירים מי יכול לגשת לאותו פייל שייר? אז לכל אחד מהעננים יש את שירות ה-Identity and Access Management שלו, ב-AWS אנחנו משמשים ב-AWS IAM, שננהל את הרשאות הגישה לשירותים שציינו מקודם, באזור יש את שירות Azure AD לשירותים שהם נגדיר אותם Cloud Native, ואם אנחנו מגיעים מסביבות ה-On-Prem, או שיש לנו כל מיני מערכות Legacy שצריכים להתחבר לשירותי Files, נגיד לעולמות המייקרוסופטים, אז יש לנו שירות Azure ADDS, שלמעשה הוא סוג של Gateway בין אותנטיקציה קרברוסית לאותנטיקציית סאמל. ב-GCP אנחנו עושים הזדהות וניהול הרשאות באמצעות Google Cloud IAM, ובענן של אורקל, גם להם יש את האורקל IAM. אוקיי. עכשיו, איך אנחנו מגינים על הקבצים האלה בעצם ברמת הרשת? מי יכול לגשת לשם? חשוב לזכור שכל השירותים האלה, מעצם היותם שירותים מנוהלים, הם למעשה מקבלים, ברגע שאני עושה להם provision, הם מקבלים כתובת DNS, שם DNS וכתובת IP. הדברים האלה למעשה חשופים ב-DNS העולמי. אז מכיוון שאני רוצה להגיע למצב שהחיבור בין הסביבה הרשתית שלי בתוך הענן, לא משנה באיזה ענן, לבין השירות המנוהל יהיה כמה שיותר פרטי, יש לי כל מיני חלופות. אז נאמר, ב-AWS יש את יכולות ה-VPC Endpoint, שלמעשה אומר לשירות המנוהל, וזה לא משנה אם זה Amazon EFS, זה לא משנה אם זה ה-FSX for Windows File Server, הם למעשה מקבלים כתובת IP מתוך ה-Private Subnet שלי בתוך הסביבה האמזונית. ואז החיבור למעשה קורה בתוך ה-Backbone של אמזון, ולא על גבי האינטרנט הציבורי. מעבר לזה, ברגע שאני כבר רוצה להתחבר, גם מתוקף העובדה שהוא שירות מנוהל והוא עוד אובייקט ברשת, אני יכול להשתמש בסקיורטי גרופס על מנת להגביל גישה כמו פיירול, לייר פור פיירול סטנדרטי.
אגב, ספציפית לאמזון, ה-NFS עצמו יושב בתוך ה-VPC, המנג'מנט נגיש באמצעות VPC endpoint. אז שניהם תומכים בסקיורטי גרופס בכל מקרה, אבל זה ההבדל. בכל מקרה, אני יכול להגדיר גישה, להגביל אותה לכתובות IP מסוימות מהסיגמנטים שלי. אגב, מהסיגמנט שלי בפרייבט סאבט בענן, או בסביבות האונפרם, אגב. גם משם הדרך איזשהו חיבור VPN כזה או אחר. באז'ור יש להם גם כן יכול די דומה, שם זה נקרא Private Endpoint, אותו רעיון, חיבור פרטי מהסביבה, מהפרייבט סאבט שלי, לכיוון שירות Azure Files. בספציפית לגבי Azure Files, שם אם אני רוצה עוד יותר לעשות איזושהי אכיפה לגבי מי יכול לגשת לשם, יש לו איזושהי יכולת שזה נקרא Firewall Rules, זה יכול להיות מובנה בתוך Azure Files, ושם אני יכול לבוא ולהגיד, רק מסיגמנטים מסוימים ומכתובות IP מסוימות ניתן לגשת לשירות הזה ולצרוך את הקבצים. גוגל עובדים קצת שונה, בגוגל יש להם מה שנקרא VPC Service Controls, שם שוב גם בעולם של פקודות API אני יכול לבוא ולהגביל, ולהגיד אוקיי, השירות הזה, שירות הפייל סטור, הוא מעכשיו שירות שהוא פרטי לחלוטין, אני יכול לגשת אליו רק מתוך הסאבנטים שלי בארגון. באורקל גם כן, יש להם שתי יכולות, יש להם Security List ו-Network Security Groups, Network Security Groups מאוד מזכיר את ה-NSG של השור, ובגדול זה מאפשר לי גישה מתוך ה-Private Subnet שלי לתוך שירות הפייל סטור שלהם. אוקיי, מה לגבי הצפנה, איך זה עובד? כיום כל השירותים תומכים בהצפנות מאוד מאוד סטנדרטיות. אם אנחנו נצלול קצת לשירותים השונים, שירות אמזון EFS תומך גם בהצפנה ברמת הרשת באמצעות פרוטוקול TLS, וגם, הרבה יותר חשוב, הצפנה של קבצים שאנחנו מאחסנים אותם בסטורג' עד רמה של היכולת שלי בתור לקוח להשתמש במה שקרה Customer Managed Keys ולהצפין את הקבצים בעת אחסון באמצעות המפתחות שלי, שבסופו של דבר המפתחות נמצאים בתוך שירות AWS KMS. אם נצלול על שירות Amazon FSx for Windows, שם ההצפנה ברמת הנטוורק מתבססת על יכולות הצפנה של פרוטוקול SMB בגרסה 3 ומעלה, ולגבי אחסון, הצפנה בעת אחסון, גם פה ניתן לתמוך ב-Customer Managed Key שמגיע מתוך ה-KMS. נסתכל על Azure Files. אז Azure Files תומך, כמו ה-EFS, תומך בהצפנה ברמת הנטוורק, באמצעות פרוטוקול TLS, וגם בהצפנה ברמת אחסון, גם פה באמצעות Customer Managed Key, שהמפתחות פה יגיעו מתוך Azure Key Vault. אם נסתכל על גוגל, אז שירות Google File Store תומך אך ורק בהצפנה ברמת אחסון, גם פה תומך ב-Customer Managed Encryption Keys, שיגיעו מתוך ה-Google Cloud KMS, ובאורקל ניתן לבצע הצפנה גם ברמת הנטוורק באמצעות TLS בחיבור למול OCI File Storage, וגם ברמת אחסון הקבצים, אני יכול לייצר Customer Managed Key, שיגיע מתוך שירות ה-Oracle Cloud Infrastructure Vault. אוקיי. עכשיו, דיברנו על הרשאות גישה ודיברנו על, על, על הצפנות. מה לגבי ניטור, מי ניגש למה או מה האפשרויות שלנו פה? אוקיי, אז זה נושא שגם חזר בפרקים קודמים. בגדול לכל ספק ענן יש את יכולות ה-audit trail המובנות שלו עבור השירותים, מה שאומר שבגדול לרוב מדובר באיזה פעולות API ביצע המשתמש שניסה לגשת למשאב, במקרה שלנו שירותי file storage מנוהלים. ב-AWS כל פקודות ה-API נשמעות בתוך AWS Cloud Trail, ואם יש לי צורך ברמה של לדעת מי ביצע פעולות בתוך ה-EFS לדוגמה, אז אני יכול להשתמש ב-AWS Cloud Trail Log Monitoring בשביל לדעת מה שנקרא Data Logs או User Access Logs. באז'ור כברת מחדל, כל פעולות ה-API למול Azure Files נשמעות בתוך משפחת ה-Azure Monitor, ומה שהם מוסיפו בשנים האחרונות, הם מוסיפו איזושהי יכולת לחפש אנומליה או כל מיני פעולות חריגות לגבי הגישה לפייל, גישה לפייל סטורג' באמצעות שירות Microsoft Defender for Storage. ב-GCP
הגישה לגוגל פייל סטורג', לגוגל פייל סטור, מתועדת כברירת מחדל בתוך גוגל קלאוד אודיט לוגס. כל פעולות האדמין כברירת מחדל מנותרות, אין לנו דרך לעשות לזה דיסייבל. ואם אנחנו רוצים ממש ממש גישה של איזה משתמש ניגש לקובץ ואיזה פעילות הוא ביצע על הקובץ, אז אנחנו צריכים להפעיל את מה שנקרא Data Access Audit Logs. בענן של אורקל גם פה כל פעולות ה-API מתועדות בתוך OCI Audit Service, ואם יש לי צורך אחר כך לעשות כל מיני אנליזות על המידע, על הלוגים עצמם, אז אני יכול להשתמש בשירות שנקרא Oracle Logging Analytics, בשביל לעבור על הלוגים ולתחקר אותם אחר. אוקיי, יאללה, מגניב. אז אם, האמת שיש לי, יש לי התקלה, לא לך, אלא למאזינים בבית, אם הם יכולים להשיב לנו בתגובות, שאלות מרעיון עבודה, מתי אני רוצה להשתמש ב... NFS נגיד, ומתי אני רוצה להשתמש ב-S3. זו שאלה שנגיד, אני ברעיון עבודה הייתי מתקיל ככה מישהו. תן לי 3 סיבות לפה ותן לי 3 סיבות לשם. מתי עדיף? בכל מקרה, תודה רבה אייל. תודה לכם שצפיתם, האזנתם, ראיתם. ועד הפעם הבאה, להתראות. ביי.